דף תרגילים מספר 19, משפט הרכבה, תרגיל מספר 4. את המעגל שלפנינו מבקשים לפתור במשפט הרכבה. נפתור את התרגיל. בשלב ראשון נשאיר את E1 פעיל ונקצר את E2 ואת E3. נסרטט את המעגל ונחשב את הזרמים במעגל. קיבלנו מעגל עבור E1 12 וולט, שמוציא שלושה זרמים, זרם דרך נגד R2, זרם דרך נגד R3 וזרם דרך נגד R4. R total של המעגל יהיה שווה ל-8 ועוד 3 אום שנמצאים בטור למקור מתח, ועוד 2 אום שנמצאים במקביל לנגד 1 אום. זה יהיה שווה 11.667 אום. הזרם דרך נגד 1 ונגד R2 יהיה שווה למקור מתח E1 לחלק ל-R total. E1 שווה ל-12 וולט, ו-R total חישבנו 11.667 אום, זה יהיה שווה 1.029 אמפר. לפי כלל מחלק זרם, הזרם דרך נגד R3, נקרא לו I3, יהיה שווה לזרם שנכנס לצומת 1.029 אמפר כפול הנגד הנגדי, כלומר R4 1 אום, לחלק ל-R3 ועוד R4 זה 1 ועוד 2. זה יהיה שווה 0.343 אמפר. את הזרם דרך נגד R4, זרם I4, נחשב לפי חוק הזרמים של קירחוף, לכן הוא יהיה שווה לזרם שנכנס לצומת, כלומר I1-2, פחות הזרם שהלך לנגד R3, כלומר I3. נציב את המספרים. I1-2 מצאנו אותו 1.029 אמפר, פחות I3 0.343 אמפר, זה ייתן לנו ש-I4 שווה 0.686 אמפר. בשלב ב' נחשב עבור E2 פעיל, לכן נקצר את E1 ואת E3 ונחשב את הזרמים במעגל. נסרטט את המעגל עבור E2, הזרם יוצא מ-E2 ומתפצל דרך שתי נגדים, דרך R2 ו-R3. כדי לחשב את הזרמים נחשב תחילה את R total. יש לנו כאן נגד של 1 אום R4 בטור למקור מתח ושני נגדים במקביל, 2 אום במקביל ל-3 ועוד 8 שנמצאים בטור. סך הכל קיבלנו R total שווה ל-2.692 אום. הזרם דרך R4 יהיה שווה למתח 2 וולט לחלק ל-R total שחישבנו 2.692 אום. זה ייתן לנו שהזרם דרך R4, שזה I4, שווה 0.743 אמפר. עכשיו לפי כלל מחלק זרם נחשב את הזרם דרך נגד R3. I3 יהיה שווה לזרם שהכנס לצומת 0.743 כפול הנגד הנגדי, במקרה זה זה R2 ועוד R1, כלומר 8 ועוד 3, לחלק לסכום הנגדים של שני ענפים, כלומר 8 ועוד 3 ועוד 2. נעשה את החישוב ונקבל ש-I3 שווה 0.629 אמפר. אז זרם I1 עד 2, כלומר זרם דרך נגד R1 ו-R2, יהיה שווה לזרם I4 פחות הזרם I3 שחישבנו. I4 יצא לנו 0.743 אמפר, פחות I3 0.629 אמפר, ייתן לנו סך הכל 0.114 אמפר. בשלב ג' נשאיר את E3 פעיל, ולכן נקצר את E1 ואת E2. נקבל את המעגל הבא. יש לנו מקור מתח 8 וולט, נגד 4 אום בטור אליו, ו-R1 ועוד R2 נמצאים במקביל ל-R3. לכן R total יהיה שווה ל-1 ועוד 2 שנמצא במקביל ל-3 ועוד 8.
ייתן לנו התנגדות של 2.692 אום. הזרם I4, כלומר זרם דרך נגד R4, יהיה שווה למתח E3 שהוא פעיל, כלומר 8 וולט, לחלק ל-R-total שחישבנו 2.692 אום. זה ייתן לנו זרם בגודל 2.972 אמפר. לפי כלל מחלק זרם, הזרם I3 יהיה שווה לזרם שיכנס לצומת 2.972 אמפר כפול הנגד הנגדי, שבמקרה שלנו זה R1 ועוד R2, כלומר 3 ועוד 8, לחלק לסכום הנגדים בענפים המקבילים, כלומר 3 ועוד 8 ועוד 2. זה ייתן לנו זרם של 2.515 אמפר. עכשיו לפי חוק הזרמים, הזרם דרך נגד R1 ו-R2 יהיה שווה ל-I4 פחות I3. I4 חישבנו 2.972 אמפר, פחות I3 2.515 אמפר, ייתן לנו שהזרם הוא 0.457 אמפר. השלב הבא יהיה שלב של סיכום הזרמים בענפים. הזרם דרך נגד R2 בנוי משלושה זרמים: 1.029 אמפר ימינה, 0.114 אמפר שמאלה ו-0.457 אמפר שמאלה. לכן הזרם הסופי יהיה ימינה וגודלו יהיה שווה ל-1.029 פחות 0.114 פחות 0.457 אמפר. זה ייתן לנו זרם של 0.458 אמפר. הזרם דרך נגד R3 בנוי משלושה זרמים, כולם באותו כיוון, ולכן הזרם I3 יהיה שווה ל-0.343 ועוד 0.629 ועוד 2.515 אמפר. נעשה את הסיכום ונקבל ש-I3 שווה 3.487 אמפר. הזרם דרך נגד R4 בנוי משלושה זרמים: 0.686 אמפר ימינה, 0.743 אמפר שמאלה ו-2.972 אמפר שמאלה. לכן הזרם הסופי יהיה שמאלה וגודלו יהיה שווה ל-2.972 ועוד 0.743 פחות 0.686. סך הכל זה ייתן לנו ש-I4 שווה 3.029 אמפר.